מה כל חברים כאן איכן, כל מי רשום ערוץ, זה פתאום המון לתת לייק. היום אנחנו נקנה שחקנים בפיפה. זה לא משנה איזה פיפה. אני עושה את זה באקסבוקס, אוקיי? לא משנה, במקרה שאין לי בפיפה 19, אבל כל מי ייכנס לכאן. A. יש לכם פה את זה למעלה. אוקיי. אתם בוחרים, במקרה שלנו אני בוחרת ברצלונה, זאת הקבוצה שאני רוצה להעביר אליה שחקן. לחצתי, זה לא משנה, אני סתם לוחץ שחקן הזה, Y, יורד למטה, A. עכשיו אומרים לי לכתוב את השם של השחקן. אוקיי, אז גמרתי לכתוב את השם, תרדו פה למטה, תלחצו. כתוב לי פה קריסטיאנו רונלדו, אני עכשיו לוחץ A, יורד למטה, יורד למטה, עכשיו מראים לי קבוצות, אז אני פשוט זז עד שמגיע לברצלונה, לוחץ A, קריסטיאנו רונלדו בברצלונה. עכשיו בואו נצא מזה. נצא, תיכנסו לכאן, איי, עכשיו בואו נראה בברצלונה, נסתכל את רונלדו שם, רגע, ברצלונה, הנה, נכנס לכאן, רגע, אני קודם אעביר את נושא כאן, עכשיו בואו נחפש את רונלדו. וכן, כן, כן, חברים, קריסטיאנו רונלדו, כפי שאתם רואים, נמצא כאן. רונלדו שלנו בברצלונה. אני מקווה שנהנתם. אם כן, תירשמו לערוץ ותיתנו לייק. יאללה ביי.